הלך ברחוב, אתה נופל. אתה רצית ליפול, דחפו אותך, נפלת, נכון? אם הלכת ברחוב, פתאום דחפו אותך, פגשת מישהי. דחפו אותי, אבל לא דחפו אותי, אני דחפתי את עצמי. כאילו, דוגמה, נגיד שאתה הולך ברחוב, נפל לך על הראש אבן. אתה אומר, אני לא רציתי את זה. נגיד, הלכת ברחוב, חיבקת מישהי, שאתה אוהב. אתה מרגיש שזה כאילו נפל לך אבן על הראש? אתה אומר, אני בכלל לא רציתי, זה נפל לי אבן על הראש. לא, מה פתאום, אבן, אני לא רציתי, את זה אני רציתי. עכשיו, ההזדהות הרגשית, היא בעצם, כשאתה אומר, אני רוצה אותה, בעצם אמרת, תקשיב, אלה לא מספיק טובים בעיניי. באותו רגע, לא משנה מה אחרי, מה לפני. המחשבה שאומרת, היא יותר יפה מזה, זאת יותר חכמה מזה, היא יותר יפה מזה, פירושו, זה לא מספיק יפה בעיניי, זה לא מספיק חכם בעיניי. כשאתה בבית יושב בספה, רואה טלוויזיה, אתה אומר, בוא נראה מה יש בערוץ אחר. איך שאמרת את זה, גרמת לעצמך לסבל. אתה אומר, לא, לא מתאים, מה, אני אגיד שזה טוב, מה פתאום? אני אגיד שזה רע, אני אגיד לרבז משהו אחר. אבל אם אני יודע שזה לא נשאר. אם אתה יודע, אז למה אתה עושה? תקשיב, אני רוצה להסביר לך משהו. אבל לא. אני אמרתי לך לא לעשות. תקשיב, אל תענה לי בשאלה. לא, זו התשובה, אם אני יכול לא לעשות, אני יכול כן לעשות. ואין הבדל. אני לא יודע, אני שואל. תראה, אני רוצה להסביר לך משהו. תקשיב. אתה רוצה בחצי יום, הצלחתי לשבת לא לעשות כלום, לשתוק, בלה בלה בלה. תקשיב שנייה, אני לא אמרתי לך לא לעשות. בוא נעשה עוד משהו. אני? בוא נעשה עוד משהו. מה אמרת? מיציתי את זה? בוא נעשה עוד משהו. מה? כן, לשבת על התחת, לא לעשות כלום. זאת הסיבה שבגלל אתה עושה עוד דברים, כי מצית את זה, כי אתה לא מצליח להסתפק בלהגיד הכל שווה. אני יכול לכל לא לעשות כלום. אני יכול כרבה מה שאני לא עושה את אותם. תראה, תתרכז איתי שנייה, תתרכז איתי. שנייה, אבל אם אני יכול, נניח, אני לא באמת צריך את הבחורה הזאת. היא לא תיתן לי כלום. לא תיתן לי להרגיש יותר טוב עם עצמי. שכח את הבחורה, שכח. שנייה, רגע, אני לא צריך אותה. זה לא כמו שקודם הייתי מתחילים בחורה, כי אני צריך משהו. הבנו, אנחנו מכירים את התיאוריה. התיאוריה מוכרת, אתה לא ראשון, אנחנו מכירים את התיאוריה. עכשיו תקשיב שנייה, תקשיב. שכח רגע אחד את הבחורה. בוא נדבר על משהו אחר. כשאין שאלה, אז אין שום שאלה. אתה יכול לעשות, אתה יכול לא לעשות, אין שאלה למה עשית, ואין שאלה למה לא עשית. אין שאלה. עכשיו, אני אגיד עוד פעם. כשאין שום שאלה, אתה גם יכול לשאול מה שאתה רוצה. אם עשיתי, אני יכול לשאול למה. אם לא עשיתי, אני יכול לשאול למה. שתיים שאלה. בסדר? שווה. השאלה בכל זאת, זה מה אתה חווה. לא מה תגיד לי. אני אשאל אותך, תגיד לי למה לא. בסדר? לא מה אתה מספר לי בסיפור. מה אתה מספר לעצמך? כשבא לך רצון, אתה באמת עושה אותו כי לא יודע למה אני עושה אותו, למה לא? או שאתה עושה אותו כי אתה יודע שאתה רוצה את זה יותר משהו אחר. אתה מבין? כאילו, זה לא משנה מה תגיד לי. זה משנה מה אתה אומר לעצמך. יש, תראה, יש. אני לא יודע שאני קיים אפילו, לא יודע שום דבר. ומעצמו אני הולך, אוכל, שותה, חי, יש את זה. ומעצמו אני רוצה ויודע ומבין, אבל אני בתוך תוכי לא יודע שום דבר, אני אפילו לא יודע שאני כאן, לא יודע כלום. יש את זה ויש. אני יודע שאני רוצה ועושה וזה וזה, אתה מבין? כאילו, כשאתה אומר לי למה לא, יש אחד שאומר, למה לא? עכשיו, זה בגלל שהוא מאמין שהכל אחד, או שהוא מתוך שם פועל? יש אחד שאומר, תראה, למה אתה שואל אותי שאלות? הרי בסוף בכל מקרה אין תשובה מוחלטת, למה לשאול? זה, עכשיו, הוא אומר, אני מאמין שבסוף אין תשובה, אז אני אעשה מה שבא לי. יש אחד שאומר, תראה, אני לא מבין מה אתה שואל, לי אין שאלה בכלל. כאילו, עכשיו, זה לא משנה מה אתה עונה לי, זה משנה בתוכך. עכשיו, אני אגיד לך יותר מזה, אם בתוכך יש את ההתלבטות, למה אני עושה, למה אני לא עושה, אז זה גם לא שלם. כאילו, גם אם יש לך את התשובה, למה לא, זה אומר שעדיין נדע לך את השאלה, למה? אבל אם בן אדם אומר שלא מבין את השאלה... לא משנה מה הוא אומר, בתוכו. אין שאלה, כאילו, אני יכול לעשות את זה, את אותו מזה, אבל... תקשיב עוד פעם. יש לנו את המקום שבו הכל אפשרי. שבו אתה יכול להיות, לא להיות, מה שאתה רוצה, הכל בו זמנית, אוקיי? במקום הזה אין לנו שום שאלה. יש לנו את כל השאלות, שום דבר לא הגיוני, ואין לנו שום תשובה, וגם אין שום שאלה, בסדר? אנחנו לא מדברים משם. אנחנו מדברים בצד השכל שלנו. בשכל שלנו, כשאני אומר אני רוצה לאכול, פירושו אני אומר לא מספיק טוב לי שאני רעב.
זה מה שזה אומר, לא תהפוך לי את זה. עוד פעם, אתה רוצה, תגיד לי, בעין שכל, אני גם וגם, למה לא, על זה. אבל בשכל שלנו, אתה לא דופק את הראש בקיר כי למה כן, ואתה אוכל כי כן, לא כי למה לא. אני אוכל, יש סיבה למה, ואני לא דופק את הראש בקיר, כאילו אתה עושה בגלל סיבתיות. לא, אנחנו מסכימים? נכון, וגם. יפה. אז רגע, מה אני אומר? שמהצד של השכל שלנו, מהצד של השכל שלנו, כשאתה אוכל, אתה אומר, טוב, אוכל, חייב. אבל כשאתה בוחר להיות בזוגיות, לא דווקא זוגיות, כשאתה בוחר לראות טלוויזיה, כשאתה בוחר לגלוש בפייסבוק, להעביר בדף לדף, אתה בעצם מצמצם את עצמך מתוך בחירה. למה אתה מצמצם את עצמך? זה לא הישרדותי כאילו. מילא אתה אומר הישרדותי, טוב, הישרדותי, חייב לאכול. אבל הדברים הלא הישרדותיים, זה כאילו להמלל את עצמך, כאילו בוא נצוות עצמי, ואז נמרח איזה, איזה כיף. אבל למה צוות עצמך מלא תתחילה? עכשיו, למה אמרתי שזוגיות זה אומללות הכי גדולה? למה? למה זה שונה מאשר לגלוש בפייסבוק? גם כשאתה גולש בפייסבוק אתה בעצם מצמצם את עצמך. אתה אומר, אני רוצה לראות עכשיו מה פה ולא לראות מה פה. למה? כי זוגיות זה כאילו אתה מתאהב בזה. פייסבוק, אתה אומר, טוב, בסדר, נו, יאללה, לחצתי פה, לחצתי שם, מה זה משנה? אבל זוגיות, אם אתה באמת בזוגיות טובה, לא כאילו, אני אומר, אני מדבר על זוגיות אמיתית, של אהבה, רומנטיקה, שאתה באמת אוהב אותה יותר מאחרות, את כל הסיפור, את כל המסביב, בזוגיות כזאת, שאתה באמת נקשר אליה רגשית, שבאמת אכפת לך מה היא חושבת עליך, ברמה כזאת. זה כאילו אתה במו ידיך, בוחר להמל את עצמך. כן, אבל זה בוחר. איך אתה... זהו, זה היה לך לא בוחר שזה לא... לא, אבל מה הגיעת בזה? רגע, אני בא להגיד שנכון שיצרת זוגיות, נכון שבראת את העולם, צמצמת, אבל מצד שני... לא, אבל אתה אומר, למה אני צריך את זה? זה מצד אחד, אבל מצד השני אתה אומר, לא, אני אמר. דווקא אני רוצה שאני לא צריך את זה. דווקא אני... יש שני צדדים למטבע. נכון. אני מביא את הצד אחד, עכשיו אני מביא את הצד השני. נראה, מצד אחד, כל הצמצומים זה בעיה. נכון. כל צמצום הוא בעיה. אמרת אני רוצה את זה ולא את זה, צמצמת. אמרת אני לא בסין, צמצמת. אמרת אני לא סופרמן, צמצמת. אמרת אני כן סופרמן, גם צמצמת. אמרת אני לא יודע, גם צמצמת. אמרת אני כן יודע, לא משנה, אתה יודע משהו על עצמך. אתה יודע, אתה צמצמת. משהו, צמצמת. לא צמצמת, גם צמצמת. רגע, שנייה, עכשיו, אבל, בזוגיות זה כאילו שיא הנפרדות. כי כל הרעיון של זוגיות, מה יש בזוגיות שאין בשום דבר אחר? את היכולת לבטא אהבה. למה אנשים כל כך מחפשים זוגיות? כי בזוגיות יש לך את המקום שאתה מצליחו להתאהב. שאתה אומר, אני שונא את העולם, לפחות מצאתי מישהו לאהוב אותו. מבין? כאילו, לפחות מצאתי מקום שבו אני יכול להיות מי שאני. מצאתי מקום שבו אני יכול להרגיש טוב עם עצמי, שבו אני מרגיש בטוח, שבו אני יכול לסמוך. עכשיו, כל הדברים האלה, בעיקרון, אמורים להיות לך תמיד. אתה אמור תמיד להיות בחופש, בשחרור, בזה. עכשיו, אם אתה כבר באחדות, עכשיו, אם אתה לא באחדות, אתה מחפש זוגיות, כי זה הכי קרוב לאחדות. כי אם באחדות פירושו, אני חופשי, אני משוחרר, אני זה, אני זה, אז איפה אתה חווה את זה הכי הרבה? בזוגיות. לכן אתה מחפש זוגיות. אבל אם אתה באחדות ואתה מחפש זוגיות, אז אתה בכלל דפוק, אתה כאילו כבר באחדות. מה, עכשיו אתה מחפש להתאהב ולהרגיש יותר נוח במקום מסוים? כאילו, מה, אתה משוגע? אבל זה, עכשיו, וזה יותר גרוע מכל דבר. כי אני אעזור עוד פעם, כי מלא כל הדברים, אתה אומר, אני מוכרח, טוב, אני כבר בנפרדות, בסדר, צריך לאכול נוחה. אבל זוגיות לא מנחמה, אתה מעצמך מתנדב להיכנס לזוגיות, אבל אתה משוגע, בוא נקפוץ לתנור, כאילו לא, מה אתה משוגע, בוא נראה מה יקרה. אין מצב שבו אתה לא צריך את הזוגיות, כאילו לא באמת רוצה אותה, או לא משנה רוצה, לא צריך אותה, אתה עושה את זה בכל זאת, אבל אתה לא באמת מתאהב. אם, שנייה. אתה לא עושה את זה כי זה לא יכול להרגיש יותר טוב או משהו. יש מצב, תקשיב, יש מצב, אני אבל לא מדבר על זה בכלל, זה בעיניי זה לא זוגיות. כמו שתגיד, אני בכאילו. לא, בהנחה שזה באמת זוגיות. לא, אבל אתה יודע שאתה לא באמת צריך את זה, נכון? אני חושב שאני צריך את זה. תקשיב, כדי לענות... אם אני אעזור אותך, אתה תיבאס. ברור. באמת תיבאס. באמת תיבאס.
באמת. לא, אם הוא רוצה להתבאס, אבל... לא, אם אני רוצה, אין לי בחירה. מה זה לך בחירה? תקשיב, בוא אני אסביר לך משהו, תקשיב. כל דבר יש לו את ההיפוך, אבל תקשיב משהו. אתה עכשיו נמצא עם מישהי, אוקיי? אתה נמצא איתה. אתה אומר לה, מה בא לך לעשות? כדי שתוכלו ליהנות כמה שיותר, נכון? דוגמה, אתם נמצאים, אתה אומר לה, מה נעשה? בוא נלך לראה סרט. מה נעשה? מה המטרה שלך? ליהנות כמה שיותר? בעיקרון, נכון? בעיקרון. עכשיו, אתה רוצה טיפ איך אתה יכול ליהנות כמה שיותר? תתאהב בה. תהנה עוד יותר מהסרט. אז אתה לא סתם רואה סרט, אתה רואה סרט עם האחת והיחידה שאתה אוהב אותה. נכון. יפה, אבל כדי להתאהב בה... אבל כדי להתאהב בה... רגע, שנייה רגע. אבל כדי להתאהב בה... נכון, רגע, רגע, אבל זה מונע ממך להתאהב. הוא מדבר אחד, עושה את זה. אני רוצה להגיד לך משהו, תקשיב טוב, טוב. תקשיב, תעצור. תקשיב טוב, טוב. אם אתה לא רוצה, תקשיב. לא יכול להיות תקשיב, תקשיב. האינדיקציה לבן אדם, שהוא הגיע לאחדות, אין אינדיקציה. אבל בוא נמציא אינדיקציה. האינדיקציה זה עד כמה אתה מסוגל להיות בנפרדות בלי לחפש את האחדות. זאת האינדיקציה. אם אתה מסוגל להיות בזוגיות, לדוגמה, ולהבין שאתה מאמלל את עצמך, ולא לחפש הדרך מילוט החוצה, מלא אנשים, לפני החתונה בורחים. למה? כי הם מרגישים מחויבות, לא רוצים. למה? כי הם קולטים, רגע, מה, אני הולך עכשיו לצמצם את עצמי, או פתאום, לא מוכן. נכון? כן, עכשיו, הרעיון הוא, שכשאתה באחדות, איך אתה יודע שאתה באחדות? איך אתה אומר, וואלה, אני באחדות, איך אתה יודע? ביום שאתה נמצא בנפרדות, ואתה לא מחפש את האחדות, אז אתה יודע שהגעת לאחדות. לדוגמה, נגיד בן אדם מפחד, כל מה שהוא מנסה לעשות זה לברוח מהפחד. אם אתה באחדות, כשאתה מפחד, אתה לא מנסה לברוח מהפחד. אתה אומר, מבחינתי שהפחד זה יישאר לנצח. מבחינתי שהפחד זה יתגבר. אתה אומר רק שלא יתגבר יותר מדי כדי שלא ייגמר. אני רוצה שיישאר ככה, שאם יתגבר יותר מדי ייגמר, אני רוצה עוד פחד. תבין? עכשיו, ההתקדמות של בן אדם שהגיע לאחדות, זה עד כמה הוא יכול להיות בנפרדות. זאת ההתקדמות. למה? כי אם יש הבדל בין אחדות לנפרדות, אם יש הבדל, אז אתה אומר, תראה, אני לא יכול להיות גם וגם. או פה, איך אני אתאהב? אני יודע ששום אהבה לא שווה שום דבר, אני יודע מה, אני משוגע להתאהב בבן אדם? לא, אבל לא מהבחינה הזאת. אני יכול... זה הרבה בחינות, כי זה נראה לך חסר ערך. זה נראה לך שאני לא אתאהב בגלל שזה ככה וככה. להתאהב פירושו צמצום. אני יודע כאילו ברשימו, שזה בשנה נגמר. השאלה היא, אבל זה מונע, הרשימו הזה מונע ממך להתאהב. לא, אז בגלל שזה דווקא אני אעשה, מה שקודם לא עשיתי. פחדתי כי זה, כי כל מי שתהיה דווקא, אני תקשיב, בן אדם שמתחיל להתאהב. בפעם האחרונה שהייתי פה, אתה סגר לי לפינה הזאת. עכשיו, אתה לא תוכל להסיע את זה הנפרדות של דווקא... שנייה. בן אדם שמתחיל... תשאיר. עדיף. בן אדם שמתחיל להתאהב, הוא לא קולט לאיזה מלכודת הוא מכניס את עצמו. הוא בהתחלה חושב איזה טוב אני מרגיש, והוא לא קולט לאיזה ברוך הוא מכניס את עצמו, כי אז אתה פרידה, תכאב לך כל כך הרבה, ומוקדם או במוחר אתה תיפרד, מקסימום במוות יפרידו אותך, אוקיי? ואז זה יכאב לך, זה לא משנה. בסוף, וגם אם זה לא יכאב לך בפרידה, זה יכאב לך תוך כדי שתפחד מהפרידה. כאילו, אתה מתחיל להתאהב עכשיו. אבל אם יש לך שכל, איך אתה מתחיל להתאהב, אתה שם מתחיל לפחד מזה שאתה מתאהב. אתה אומר, רגע, אני מתאהב, זה מסוכן, אני עוד יכול להיפגע פה. אוקיי, יפה. עכשיו, הרעיון הוא, אז כאילו, מה אתה אומר, מה בן אדם אומר? אני מעדיף להישאר באחדות, למה אני להסתבך? למה אני, אתה צריך להיקשר רגשית וזה, אולי אני אפגע. אבל אתה גם צמצם את עצמך, לכן מלא אנשים רוחניים, הם אומללים. למה הם אומללים? כי הם לא מסוגלים להתחבר לשום דבר, אומר. זה אותו דבר שדיברתי על שאלתי אז, שפחד שהתחלתי אז, שאלתי פה בדיוק, התחלתי את הלצאת איתם. אז אמרתי, אולי באמת, אני מתאהב, אני מבאס, משהו, דברים, חדים, כי אתה לא רוצה את הביוס. כן. אם אתה תהיה מסוגל לרוץ לביוס, לחבק אותו, אתה תגיד, בוא נתאהב רק כדי להתבאס אחר. זה מה שאמרתי באותו ערב. שדווקא כן, כאילו...
בסדר, בסדר, אני, תראה, אני מחלט את זה. לא, אני רוצה רגע, אני צריך את זה, או כן צריך את זה, או לא צריך את זה, אני יכול להיפגע. כל הדברים כאילו באו לי במכה אחת, כל האפשרויות, כל המחשבות, הכל הכל. אני רוצה לחדד, תראו זה. דווקא אז עשיתי את הסדר של דווקא בגלל שזה לא משנה ככה או ככה, דווקא אני הולך על הכי הרבה. אני אזור מיטה הכי הרבה. דווקא כל הדברים שלא הייתי עושה, בגלל מוחדים, זה לא שקרה, יקרה. אני גם יודע שאני לא באמת להיפגע. יפה, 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 מה? הוא אומר, אני מוכן להיכנס למשחק, אבל תמיד אני משאיר את האופציה לצאת החוצה. אבל אז זה לא עד הסוף. תקשיב, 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 אתה יודע למה אני מתכוון. זה כמו להשאיר את הפתח מילות החוצה. אם ייגמר, היא תזרוק. לא יקרה שום דבר. לא יקרה כלום. זה לא אהבה אמיתית. אהבה אמיתית. אהבה אמיתית. אהבה אמיתית. יכול להיפגע, נכון דברים, אבל... תקשיב רגע, תקשיב רגע, חווית חרדת נטישה פעם? חווית, לא חווית? אני אשכח. טוב, בוא נדבר, אהבה אמיתית, שאתה חווה חרדה, זה שאתה לא מסוגל אפילו לחשוב שהיא תהיה פרידה. ושאם הפרידה מנסה להיכנס לך לראש, אתה חווה חרדה, אתה יכול להתעלף. אבל אני יודע במקביל שזה לא באמת, אז מה יקרה? נכון, אתה יודע, רגע, רגע, אתה יודע במקביל שזה לא באמת, ולכן אתה לא באמת בזוגיות. אז מה, אני אשקר לעצמי שאני אתבאס בסוף, זה מה שכן עושה את זה זוגיות. כן. כן. יפה, עכשיו מה אמרתי, רגע, רגע, מה אמרתי? אני כן זורם איתו באותה מידה. אבל אתה לא זורם עם הרגשות שלך. למה לא? אני אסביר לך. בקנה מידה שלי, מי שאלה אותך? עכשיו עם זאתי, מה שבחיים עזרתי. אני מבין, אני מבין, מבין אותך, תקשיב, תקשיב שנייה. כי אתה לא מפחד להיפגע, אבל תקשיב שנייה, תקשיב. זה כאילו יותר משוחרר. תקשיב, אם לא היה לך את השכל של היום, אם היית ילד טיפש בגיל 16, בסדר? והיית מכיר מישהי, היית יכול להתאהב בה יותר? אם לא היה לך את השכל של היום, לא היית יכול להתאהב יותר? אוקיי, שאלה אחרת. בסדר, הבנתי. האם אתה מכיר אנשים בעולם שמתאהבים בטירוף? שמע, אני לא אהבה, זה סיפור קצת שם. תענה למה שאני שאלתי. אתה מכיר אנשים אובססיביים בעולם למשהו? אתה מכיר אנשים מכורים לסמים? כן, כן. יפה. אתה מסוגל להתמכר למשהו כמו מישהו שמכור לסמים? כן. למה, יש משהו שאתה מכור לו? סיגרים. כמו מישהו שמכור לסמים, אותו דבר? היום פה לא. יפה. היום, היום, תבין, אחרי שיש לך שכל, הבעיה שלך זה להיות אובססיבי. זה הבעיה. איך אני יכול להיות אובססיבי? למה שאני אובססיבי? כאילו מה, אני משוגע? לא, לא חושב שאני, אני אובססיבי. קצת. כמו... קצת. ביחס אליי אני אובססיבי. אני לא נגדך, אני לא נגדך, אני לא נגדך, אני רק מסביר לך שיש בטווחים, יש כאלה שהם אובססיביים בטירוף, שהם יכולים לנסוע מפה לצד השני של העולם ולאבד את כל מה שיש להם בשביל איזה שיגעון. אתה מסוגל להיות כזה? דווקא היום כן. היום יותר מפעם. אבל עדיין יש לך איפה להתקדם. עכשיו, אבל שנייה, בוא נדבר, שנייה. היום אתה מסוגל יותר להיכנס לזוגיות כי אתה פחות מפחד להיפגע. נכון. כי יש לך יותר שכל. עכשיו, זה אומר שאתה באחדות, כי אתה לא מפחד להיות בנפרדות. אבל אני אומר שבעוד שנה, שנתיים, שלוש, שתהיה באחדות פי 10, ותוכל להיכנס לזוגיות פי 10. תבין מה אני מנסה להגיד? כאילו, ככל שיהיה לך יותר ספייס מבחוץ, אז תוכל יותר להיכנס לתוך הקרישים והזאבים. עכשיו. נכון, אני רק באתי להגיד שתדע לך שככל שאתה יותר תבין שהעולם אחד, ככה אתה יותר תוכל להיות משוחרר להגיד שזה לא אחד. זה מה שבאתי להגיד. עכשיו בוא נסביר מה טוב בזוגיות, למה זוגיות זה שיא האושר. אז אני אסביר, יש תמיד את שני הצדדים, בוא נסביר את ההיפוך. הרעיון הוא שאם יש לך זוגיות טובה, יש הרבה סיבות, עכשיו פה צריך לחשוב, כי יש הרבה סיבות. אבל אני אמור על הזוגית רע. לא, הסברנו זוגיות. לא, זוגיות זה רע, כי צמצמת את עצמך. לא, זוגיות, אבל שהיא רע, לא זוגיות. זה לא דורמציאלית. אגב, בוא נסביר משהו. זוגיות, זה סיב, זוגיות, תקשיבו, זוגיות, לא משנה באיזה זה, זוגיות זה סי הדבר הטוב שיש בעולם. למה? אני אסביר לכם למה. יש דבר שנקרא אחדות שקרית ואחדות אמיתית. האחדות השקרית אומרת שיש לנו את האחדות ושיש לנו את הנפרדות. לזה קוראים אחדות שקרית. עכשיו, כשבן אדם בשכל כזה, אז הוא אומר, אם אני באחדות אני לא יכול, אני מחוץ לזוגיות, ואם אני בנפרדות אני בתוך זוגיות.
עכשיו, מהצד של האחדות השקרית, הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לך זה זוגיות, כי אתה כאילו מצמצם את עצמך. אבל האחדות המוחלטת זה המקום שבו אין הבדל בין אחדות לנפרדות. עכשיו, מה זאת אומרת אין הבדל?